ערב טוב לכם, הערב בערב ערב, העולם עוצר נשימתו לקראת הכרזתו הצפויה הערב בתשע שעוננו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. יפרוש או לא יפרוש מהסכם הגרעין עם איראן, נתניהו נתן היום רוח גבית לטראמפ. It is now seeking to implant very dangerous weapons in Syria to be used against Israel for the specific purpose of our destruction. תושב איראן כבר במצב כוננות, מיד שיחה עם אזרח איראני. בוזר תעתיל, הנה עשי, חוב, אז ג'אנג שובת מכונן, המדולן שובת מכונן. דיבר בשקט. שנתיים אחרי האירוע בחברון, תוראי אלאור עזריה השתחרר היום מהכלא אחרי 9 חודשי מאסר, התקבל בשמחה ובססון בעירו רמלה, מיד שיחה עם אחותו ועם הזמר אריאל זילבר שבא לעודד וגם לעשות חשבון. אתה יודע, על כל ההתנהלות של העניין הזה, אבל זה בסדר, זה נתחשבן אחר כך איתם, עם כל מי שעשו את כל הסבתוכה הזאת. נתחשבן איתכם, אל תדאגו. ריאוצ'ה, מלה, ריאוצ'ה, מלה. הילדה של כולנו את הברזילאי תעלה בעוד 4 שעות לבמה הגדולה לחשבה באירופה, להופעת חייה, נהיה איתה. איזה מילים, טענו. והמזרח מתקרב, קווים מתקצרים, יעדים נוספים, מוזלות משמעותיות בדרך למזרח הכבר לא רחוק. שרון עידן יחנוך פה פינה, קח אותי שרון, וגם האלופה עירום, שחקן הסנוקר התחייב שיופיע בעירום, אם יזכה באליפות, חבל שקיים. To be honest, a little bit uncomfortable at the minute. But I wouldn't have wore the towel, I wore this up bar you, and I had to put the towel around, otherwise I would have just walked in crying, but I'm over the moon. אז זה נאמר, לא את כל ההבטחות חייבים לקיים. ערב ערב מתחילים. ערב טוב לכם, בעוד פחות מ3 שעות ימסור טראמפ את החלטתו, פורש או לא פורש מהסכם הגרעין עם איראן. האם יפרוש בעקבות המידע המודיעיני שחשף לפני שבוע בנימין נתניהו, מה היו ההשלכות עבורנו? יואב קרקובסקי מצטרף אלינו מן הקריה, נתן גוטמן מוושינגטון. נתן, איתך נתחיל, ההכנות הולכות ונשלמות, אבל למה? מה יגיד טראמפ הערב? ובכן דובי, מה בדיוק יגיד דונלד טראמפ? את זה אנחנו לא יודעים, וצריך לזכור, מדובר בדונלד טראמפ, האיש שאוהב דרמות והפתעות של הרגע האחרון, אז צריך לשמור את האופציה הזאת. אבל בגדול יש קונסנזוס שדונלד טראמפ הולך בעצם לפתוח בהליך שיוביל למותו של הסכם הגרעין. אין בהסכם הגרעין איזשהו סעיף שמאפשר פרישה ממנו, אבל ישנן פעולות שכל צד יכול לנקוט שהן הפרה של ההסכם. ומה שדונלד טראמפ יעשה זו הפרה אמריקנית של ההסכם, שבעצם משחררת את כל הצדדים מהצורך לכבד את ההבנות שהושגו. דונלד טראמפ בעצם יגיד שהוא לא משחרר, הוא לא מאשר שוב את הוויתור על יישום הסנקציות האמריקניות. זה נשמע הליך ארוך ובירוקרטי, אבל מה שאומר, זה אומר, זה שאנחנו מתחילים פה בתהליך של החזרת הסנקציות על איראן, ואם יש סנקציות ארצות הברית לא ממלאת את תפקידה, ולכן אחר כך איראן גם היא לא צריכה למלא את תפקידה בהסכם הזה. ישנה שאלה של התחום האפור, מה קורה באופן מיידי, האם הסנקציות האלה נכנסות לתוקף מיד, מה לגבי סט אחר של סנקציות שאמור לפוג רק בחודש יולי. כל הדברים האלה נשארים פתוחים ואולי מאפשרים קצת מקום למסע ומתן מחודש אחרי ההכרזה של דונלד טראמפ. אבל המשמעות של ההכרזה של דונלד טראמפ, שוב, אם לא תהיה ההפתעות של הרגע האחרון, המשמעות של ההכרזה שלו היא שארצות הברית מפרה את הסכם הגרעין, ולפיכך ה-JCPOA, הסכם הגרעין כפי שהכרנו אותו, אינו תקף עוד. תודה רבה לנתן בוושינגטון, דילוג לקריה בתל אביב, וליואב קרקובסקי כתבנו. יואב, שלום. ראש הממשלה נתניהו, שהיה בקפריסין במהלך היום, חוזר לישראל במקום התוכנית המקורית להמשיך ישירות לרוסיה. כדי מה? לארגן את תגובת ישראל בעקבות ההחלטה, שיש להניח שהוא כבר יודע אותה.
יכול מאוד להיות שהוא כבר יודע אותה, אולי משום כך הוא גם שינה את לוח הזמנים. תחילה באמת, כפי שאמרת, הוא תכנן לצאת מקפריסין, לישון לילה, בארבע לפנות בוקר להמריא למוסקווה, והתוכנית הזאת השתנתה אתמול בערב, כאשר בנימין נתניהו חוזר בשעות האלה לארץ, ויראה כאן את ההחלטה על מסכי הטלוויזיה. סביר להניח שהוא חלק מההחלטה הזאת כבר יודע, יודע את הכיוון פחות או יותר, אבל צריך לשים לב דווקא להתפתחויות בכיוונים אחרים. הרמטכ"ל, רב אלוף גדי אייזנקוט, היה אמור לשאת דברים היום בכנס הרצליה, ואייזנקוט ביטל את השתתפותו בכנס הזה, אמרו בגלל בעיות לוז, אבל סביר להניח אולי משום שאת השעות האלה שלאחר ההודעה של דונלד טראמפ רוצים לעשות כאן במערכת הביטחון את החישובים, את הערכות, לראות איך הדבר הזה באמת משפיע על מדינת ישראל. לפני זמן קצר אומר שר הביטחון אביגדור ליברמן בריאיון לרן בנימיני ויגאל גואטה בכאן רשת ב' כי ישראל לא רוצה עימות, אבל נערכת לכל התרחישים. שר האוצר, משה כחלון, הוא דווקא אמר דברים יותר חריפים אחר הצהריים בכנס הרצליה, והוא אמר, אנחנו יודעים שאיראן רוצה להגיב, אנחנו יודעים שאיראן נערכת לתגובה. צהל, על פי הדברים שאומר כחלון, ושים לב, אלה דברים מאוד משמעותיים, צהל מוכן למלחמה. כך אומר שר האוצר, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני. על הערכות ביטחונית גבוהה אנחנו שומעים כבר בימים האחרונים מכל הפרשנים והכתבים הצבאיים, רואים את זה גם בבסיסי צהל בצפון הארץ ולא רק שם, אבל כששר האוצר שישב השבוע בקבינט המדיני-ביטחוני אומר צהל מוכן למלחמה, אני חושב שזה אחד המשפטים היותר דרמטיים שנאמרו בימים האחרונים. עוד מוסיף משה כחלון שימים מתוחים כאלה כבר לא ידענו הרבה מאוד זמן. אז האופציות שיש לדונלד טראמפ הן באמת מגוונות מאוד, החל מהסתלקות חלקית מהסכם הגרעין ועד להסתלקות מוחלטת ממנו. לכל דבר כזה עשויה להיות השפעה. אין ספק שמה שיכריע את הכף זאת לא ההחלטה של טראמפ, אלא דווקא התגובה האיראנית. Okay. שאליה נערכים כאן גם בקומה 14, גם במקומות נוספים. בואו נשמע דברים שאמר היום בנימין נתניהו בפגישותיו בקפריסין על האיום האיראני הגרעיני ולא רק. הנה. It openly calls daily for our destruction, the elimination of Israel from the face of the earth, and it practices unmitigated aggression against us and against everyone else in the region. It has a terror network that is spread throughout the world. It is now seeking to implant very dangerous weapons in Syria to be used against Israel for the specific purpose of our destruction. נתניהו מתדרך את העיתונאים בקפריסין על כוונותיה של איראן שמפזרת אמצעי לחימה, אומר, על אדמת סוריה שאמורים להוביל לחורבננו. יואב. את אותה ערכה דובי שאנחנו ראינו בתדרוך שקיים ראש הממשלה בשבוע שעבר, אולי למעט הווילונות והקלסרים, אבל את התוכן לקח איתו ראש הממשלה בנימין נתניהו, לא רק כדי לתדרך עיתונאים זרים, אלא גם כדי להעביר את המסר הזה לראשי המדינות שאיתם הוא נפגש היום, עם מנהיג קפריסין ועם ראש ממשלת יוון. הוא בעצם העביר להם את המסרים האלה במטרה לנסות לייצר את החזית האזורית הזאת. ישראל מנסה לייצר חזית משולשת שבה היא במרכז, אז קפריסין ויוון לצידה, okay. גם בהיבטים הכלכליים, אבל גם במישורים הביטחוניים, ולכן נתניהו הגיע ערוך עם הדברים okay. האלה, והמועד שבו ההודעה של טראמפ מגיעה היא דרמטית, לא פחות מזה, פחות מ-12 שעות לפני שבנימין נתניהו נוחת במוסקווה, ושם אולי כבר מתמודד עם ההשלכות של ההודעה של דונלד טראמפ. אגב, סביר להניח שגם הקרמלין יקבל את ההודעה עוד בטרם ההודעה הרשמית תצא מהבית הלאה. יואב קרקובסקי, תודה רבה מן הקריה, ואנחנו כמובן גם משם נמשיך ללוות את כל הערב הזה ב-9 כאמור הכרזתו של דונלד טראמפ. כעת נאמר שלום לאלוף מילואים יעקב עמידרור, לשעבר ראש המטה לביטחון לאומי. שלום וברכה, ערב טוב. תן לנו את הניחוש הכי מלומד שלך, איך הערב הזה ייגמר מבחינת דונלד טראמפ? בצורה מעניינת, הנשיא יכריז הכרזה, ואחריה יהיה ים של דרשנים באו. ומסבירים שיסבירו מה הוא אמר. אז בוא נקדים אותם. האמת שאני לא יודע מה הוא יכריז, הוא בוודאי לא יסכים להשאיר את המצב הנוכחי על כנו. איך הוא יבחר לשנות אותו, אני לא יודע אם זה יהיה דרך יציאה חד צדדית, או דרך הצהרה שמובילה לקראת מסע ומתן שבסופו הוא יצא, אם הוא לא ישיג את מה שהוא רוצה, קשה מאוד לדעת, אבל ברור לגמרי, הנשיא לא יכול להרשות
לעצמו מבחינת ההבטחה שהוא נתן לבוחריו, מבחינת תמונת העולם שהוא רואה, ההתנהגות האיראנית לפני ההסכם, כפי שהתגלה בארכיון שהובא לארץ, וההתנהגות האיראנית בסוריה, כפי שמתגלה בחיי היומיום, הנשיא לא יכול להרשות לעצמו להישאר באותו מצב שהיה עד עכשיו. אומרים כבר האיראנים היום שזה נאיבי לחשוב שהם ייכנסו למסע ומתן חדש מול ארצות הברית, אבל הם כן מבקשים חודש-חודשיים להבין מהאירופים על מה אפשר לדבר. האם אתה מבין מזה משהו על עמדת האיראנים? מה הם רוצים בדיוק? כן, אני מבין מזה. אני זוכר שהסבירו לנו שהאיראנים לא יביאו לעולם למסע ומתן, ובזכות סנקציות מאוד כבדות, שהוטלו במידה רבה הודות לתושייתה של מדינת ישראל, שידעה היכן לחפור והיכן להציג את הלחצים שנכון ללחוץ, כמובן בהובלה של ארצות הברית, בסיוען של האירופאים, של המדינות האירופאיות והצטרפותן של סין ורוסיה, כן. האיראנים באו למסע ומתן. זה שהאמריקאים במסע ומתן, במקום לשחק את הקלפים החזקים שהיו להם, נשברו במסע ומתן והביאו הסכם גרוע, הוא עניין אחר, אבל האיראנים מלכתחילה לא רצו לבוא למסע ומתן, הם באו רק בעקבות הסנקציות. לכן כשהאיראנים אומרים לא, זה מאוד מותנה, כמה לחץ יהיה עליהם. מר מדרור, ממש לטווח הקצר, כי זה בין היתר מעניין את הצופים שלנו, האם איראן כתוצאה מפרישת טראמפ הערב בהסכם הגרעיני עומדת לבצע את הנקמה בישראל על אותן הפצצות שמיוחסות לנו ב-T4, במצבור הטילים, האם אנחנו בדרך למקלטים בקרוב? קודם כל אני חושב שאין קשר בין שני האירועים. האיראנים מרגישים שהם חייבים להשיב לנו כגמולנו על מה שהם טוענים, שתי הפצצות ישראליות שפגעו באיראנים, הרגו איראנים. וזה לא משתנה כתוצאה מההסכם, אתה אומר. וזה לא קשור, זה לא קשור באופן ישיר להסכם, ולא קשור באופן ישיר להצהרה של נשיא ארצות הברית. זה חשבון בינינו לבינם שהם רוצים להעמיד אותו במצב אחר, משום שהם חייבים ואנחנו בינתיים עיקנו בהם. צריך לזכור, התהליך התחיל בזה שהם הטיסו מלט עם חומר נפץ לתוך מדינת ישראל, ואנחנו פגענו במלט הזה, והם יצאו בידיים ריקות מהמבצע הראשון שהם כיוונו לתוך לב מדינת ישראל. הם לא עשו את זה ברמת הגולן, הם נכנסו ללב מדינת ישראל עם מלט עם חומר נפץ, אני לא יודע מה הייתה המטרה שלו, מה הייתה המטרה שלהם. מי התחיל זו פחות השאלה, השאלה אם הם קרובים יותר לביטוי הנקמה. לא, לא בגלל מי התחיל, אלא, אבל לא מנקודת המבט של מי התחיל, אם גם זה חשוב, אבל אלא מנקודת המבט של סדרת כישלונות. זה הכישלון של המלט, ההצלחה שלנו לפגוע על פי טענתם באנשי משמרות המהפכה ב-T4, ופגיעה ביכולות שלהם שם, אני לא יודע במה בדיוק. הפגיעה השנייה עם הפטריה הגדולה, שאני לא יודע מה נפגע שם, אבל כנראה הרבה מאוד חומר נפץ. אבל אמר מדרור, האם אתה... טילים נגד נוצרים, אני לא יודע, אבל היה שם הרבה חומר נפץ איראני. האם אתה, אמר מדרור, ניקית את הממד כבר? זאת השאלה, מה שמעניין צופינו. אני לא ניקיתי את הממד, אבל זה לא פייר לשאול, כי להיכנס אצלי למקלט זה עניין של החלטה של, אני יודע מה, 40 דקות והכל נקי ומוכן. לכן, זה לא, אבל אני לא חושב שאנחנו נמצאים עדיין בשלב הזה, יהיה לנו אם נגיע אליו בכלל, יהיה לנו זמן להתכונן. צריך לזכור שהאיראנים מבינים שאם הם יקחו את זה רחוק מדי, הם מעמידים בסכנה לא את כוחותיהם בסוריה, אלא את טהרן ואיראן, וזה הם מאוד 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 לא רוצים. ולכן אני לא חושב שנגיע, שזה קל מאוד להגיע למצב שאתה מתאר, אבל זאת אפשרות שצריך לקחת אותה בחשבון ולהתכונן אליו, ואני בטוח שבצהל מתכוננים. את האירוויזיון הלילה, הקדם אירוויזיון, נוכל לראות בלב שקט, יהיה בסדר? זה בכל מקרה נכון. מה זה שייך בכלל? הם יכולים לראות בצפון, ואנחנו צריכים להסתכל במה שקורה באירופה באירוויזיון. לא שייך אחד לשני, מי שרוצה לראות האירוויזיון, שלא יעיז להפסיד אותו בגלל האיראנים, זה נראה לי הצלחה איראנית גדולה מדי. בהחלט. אלוף המדרור, הרבה תודה לך. תודה. תודה רבה גם לכם. כרמלה מנשה ומנשה אמיר מצטרפים אלינו מיד כדי לדון בענייני השעה הבוערים. אבל הפסקה עכשיו אחרי החגיגה היום ברמלה בין העיר אלאור עזריה, שהורשע בהריגת מחבל מנוטרל. יצא היום לחופשי, הישר למצעד תמיכה ברחובות רמלה. וגם נהיה בליסבון פחות מארבע שעות לפתיחת חצי גמר האירוויזיון, שידור אצלנו ב-1.11, מה רף המתח בסביבה של נטע ברזילאי.
תחזית. לא, רדה, אוצ'ה, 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 לא, התחזית משודרת בחסות. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים ו... משודרת בחסות בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים ו... האירוויזיון ישודר בכאן 11 בחסות חוגג אירוויזיון בשבוע שידורי מיוחד הערב בעשר חצי הגמר הראשון נטע הולכת לכבוש את העולם בחמישי בתשע לילה טוי אירופה כל השנים של ישראל באירוויזיון ואלו שנים אלו היו ובעשר חצי הגמר השני ובמוצאי שבת ערב הגמר בתשע איך לנצח באירוויזיון צריך שיר חזק חייב לרגש כל הסודות ליצירת שיר מנצח אתה צריך להיות משגע ואז הגמר בשידור ישיר מליסבון מהבמה הגדולה בעולם אירוויזיון 2018 שבוע שידורי מיוחד בכאן 11 מחר תתארח באולפן שלנו ירדנה ארזי, מלכת האירוויזיונים. Mesdames et messieurs, bonsoir, ici Tel Aviv. איזה כיף. נשמע המון סיפורים מאחורי הקלעים של האירוויזיון, כולל הערב שפרנק זפה התחיל איתך, הציע לך לקחת כדור ולעלות איתו לחדר? מכחישה הכל. גם כמה סודות משפחתיים מהעבר, וכמובן השירים, מחר. מחר, בזמן אמת. איך הפך מיזם חינוכי לפצע פתוח? את היית עם ילד, את נתת לו את החיבוקים, נתת לו את האהבה, נתת לו את התמיכה, נתת לו הכל. כשהיו בנות 16, הן פתחו את ליבותיהם לילדים חסרי בית, והיו להם למשפחה. אהבתי אותו כאילו זה הילד שלי. אני 18 שנה חיה בציפיות לילד שטיפלתי וגידלתי אותו, ו... יוקש הוא יחזור. ביום אחד נלקחו הילדים, איש לא טיפל בהן, איש לא חשב על האימהות הקטנות. לא פשוט להרים את עצמך ליום שאתה בן 16 אחרי שבר כזה. מקווה שהיום הוא במקום טוב. 18 שנים של געגוע. החלק הראשון, זמן אמת, מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 בטלוויזיה. התוכנית משודרת בחסות. פתוח! בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון. מעניין לחיות פה. חזרנו עם הרשי אמיר, מומחה לעיני איראן, מעל כל ישראל בפרסית, ועוד הרבה פרויקטים שקשורים עם איראן. מה שלומך? תודה, מצוין. ומה צריך להיות שלומנו הערב? אני חושב שצריכים להיות רגועים, לא לפחד. האיראנים עדיין לא החליטו איך להגיב ומתי להגיב. זה מאוד תלוי במה שהערב טראמפ ילך להגיד. זה אולי יחייב את האיראנים איכשהו... להביע ולהגיב, אולי התגובה תהיה טיל או שניים לעבר ישראל. בוא נעשה איזה מיני משחק מלחמה לפני שאתה משגר אלינו טילים. לא, לא, אני לא אשלח. טראמפ אומר, היום אני מחדש את הסנקציות על איראן, שזה אומר פגיעה בכלכלה האיראנית, הרי אנחנו מדי איראני, גם היום המשיך להידרדר. ואז איראן מה עושה? לא עושה כלום, יושבת בחיבוק ידיים. תראה, מאוד תלוי מה שטראמפ ילך להגיד. יש שלושה סיבובים או שלושה שלבים של סנקציות אמריקאיות. זאת אומרת, האם הוא הולך עד הסוף או רק בדיוק, בוחר במדרגה בדיוק. הראשונה? אולי הוא יסגור את כל הדלתות או שישאיר משהו פתוח בינתיים לעוד חודש, חודשיים עד שינהלו מסע ומתן האירופים ימשיכו ללחוץ על איראן. אולי
ייפתח פתח. זה גם אתה רואה את זה בהצהרות האיראניות שהן נורא מבלבלות ומבולבלות. כן, אין הצהרה אחת. בוא נשמע מה רוחני אמר היום. בדיוק, כן. אוקיי, בואי. טוב מאוד. آدم خاصی بیاد در یک کشوری حاکم بشه، شرایط خاصی رو به وجود بیاره، اینا تو دنیا هست به هر حال و ازش عبور میکنیم. ما ممکنه دو ماه سه ماه هم مشکل داشته باشیم، به هر حال از مشکل ما عبور میکنیم. ولی اساس سیاست ما این هست که با دنیا کار بکنیم، با دنیا تعامل سازنده داشته باشیم. ما زو عمر אנחנו עשויים להתקל בכמה בעיות. זה לא מנהיג ש מתכוון להגיב איזו תגובה מובהקת, נכון? לא, בוודאי שלא. צריך לסמוך מהתגובה הזאת. בוא נשים את הדברים במקומם. נשיא באיראן, מעמדו פחות מסגן ראש ממשלה. הוא לא קובע לא במדיניות החוץ, לא בענייני צבא. גם אצלנו. בוודאי לא במלחמות. ולכן רוהני, מטבע אופיו ודברו ותפקידו, הוא מייצג פנים מאוד פושרות. תחושה שלך, הם כן ניגשו לשולחן המסע ומתן כדי להגיע לאיזה הסכם שגם ישראל וגם ארה״ב יוכלו לחיות איתו, או שאנחנו נמשיך לדשדש ככה סביב האין הסכם הזה, והם לא כל כך מהר יפתחו את הארכיון של הגרעינים והעתיקים שהם עשו לו כדי לבנות פצצה? אני חושב שזה יהיה דשדוש אחד גדול, עד שאיראן, זאת אומרת המשטר האסלאמי באיראן, יהיה על סף התמוטטות. ואז כמו ש עלי חמינאי אמר, הם יעשו ג'סטה של מתאגרף או מתאבק ויעשו איזה שינוי כיוון. כלומר, ההפגנה הגדולה הראשונה בטהרן, אז אולי נראה את האיראנים חוזרים לשולחן המסע. לא רק זה. קודם כל, המצב הכלכלי הוא קטסטרופלי. ברור, אחרי שהעם יחליט להגיד למנהיגים מה הוא חושב עליהם. תאר לך שהדולר לפני המהפכה היה 7 תומן, היום זה 7,200 תומן. כלומר, זה לא יאמן. לא, זה הזמן לטוס לטהרן. יש חילוקי דעות גם בתוך המערכת. בוודאי, יפה מאוד, יפה מאוד. אתן לך דוגמה. היום 20 חברי המג'לס באיראן כתבו מכתב גלוי לראשי המדינה, אנא, תפסיקו לריב אחד עם השני, תפסיקו להתקוטט. יש משבר, צריך להתאחד. זאת אומרת שהמדינה, בתוך המשטר יש חילוקי דעות ומאבקים, בין המשטר לעם יש מאבק, ובין המדינה לארצות הברית ומדינות העולם. כל זה... במילים אחרות עוד נראה לאן זה הולך. מאוד מחליש את מעמדו ואת עמדתו של המשטר. מנשה אמיר, תודה רבה, אנחנו נמשיך לעקוב. תודה שבאת לסייע לנו. אז הערב ב-10, מיד אחרי מופע החימום של דונלד טראמפ, שקפריסין וגם אסטוניה מזנבות בה, תעלה נטע ברזילי על במת חצי גמר האירוויזיון בליסבון. שם נמצאת כתבתנו שני נחשוני. שלום שני, מה שלום הילדה של כולנו, נטע? שלום, שלום. נראה לי שבסדר גמור, נראה לי שהיא במצב רוח טוב וכולם מקיפים אותה ומרימים לה את המורל, ובאמת היא מוקפת באנשים שעושים לה אך ורק טוב. ואנחנו ראינו אותה הבוקר ככה מתארגנת כמו שצריך ליום הזה, הייתה פה בשעה 2 שעון ליסבון, החזרה הנוספת שמה שנקרא חזרת המשפחות, החזרה שמגיעות המשפחות וצופות במתמודדים, כי בערב בכל זאת הם היו קצת עסוקים בעידודים וכאלה. אנחנו רואים עכשיו, ובסך הכל נראה שרגועים ושמחים. את הזמרת הקפריסאית. ונשאלת שאלה, אני מבין שבהימורים הקפריסאית ככה תפסה איזה פער כזה על נטע. האומנם יש חשש מהקפריסאית הזו? פארונצ'יק. פארונצ'יק. האם יש חשש ממנה? אני חושבת שיש התייחסות אליה, זאת אומרת, מודעים לקיומה. אגב, סתם ככה, אנקדוטה, שתי המשלחות, הישראלית והקפריסאית, חברים מאוד טובים. Mm-hmm. יש עוד כל מיני הקשרים מעניינים בין המשלחות. אבל, ואני לא יודעת אם באמת יש חשש אמיתי. יש חשש כזה של אולי זה לא יקרה, כי היה באמת בילדאפ כל כך גדול, והנסיקה שלה הייתה כל כך חריגה וקיצונית, כי היא באמת לא הייתה במשחק עד עכשיו, ופתאום בבת אחת היא קפצה. מהאנשים שאני מדברת איתם היום, גם המ�
המעריצים ברחוב עדיין די בטוחים שהניצחון של ישראל, אבל באמת שאין לדעת, אין ספק שהקפריסאית נותנת פייט. אני חושבת שזה הזיז משהו, אבל לא מאוד. אוקיי. אין ספק שנטע תעלה לגמר, נכון? בזה אין לנו שאלה. ואז השאלה מה עומד לקרות. הערכות במשלחת, אתם יודעים לתת מספרים, לאן היא תגיע, מה ההימור הוודאי שלהם? תראה, בשיחה האחרונה שלי עם דורון מדלי, שאלתי אותו על מה הוא יחשוב רגע לפני שהוא ילך לישון בלילה שלפני. אז הוא אמר לי, אני מאמין שמחשבה בוראת מציאות, ולכן אני חושב אך ורק על ניצחון. אז אני לא יודעת אם אנשים פה מדברים במספרים כאלה או אחרים, כולם מכוונים למקום אחד וזה לפסגה, אבל צריך להגיד שגם אם זה לא יקרה בסופו של דבר, ההישג שנטע ברזילאי השיגה בפרט, וישראל בכלל, הוא הישג חסר תקדים, והדברים שאנחנו שומעים כאן על ישראל ועל נטע הם פשוט מדהימים, וזה באמת כיף שאנחנו חלק מדבר כזה, והשיח הוא שיח של נורמליות, שפיות, תרבות, כיף, ולא דברים אחרים. ויום אחד אולי כן נצליח להבין למה התכוון המשורר כשכתב ריאוץ' היי מלה. ריאוץ' היי מלה. לה. ריאוץ' היי מלה, נכון? יום אחד נביא. כן, אלה המילים המדויקות. כן, אנחנו עובדים על זה. מיטב המוחות. שני נחשוני, הערב, כאן 11, ב-10, הדבר שאנחנו באמת מחכים לו הרבה מאוד חודשים, מיד אחרי המיני מופע בעניין הגרעין של טראמפ. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. אחרי שריצה 9 חודשי מאסר מתוך 18 שנגזרו עליו, ולא עזריה שהורשע בהריגת מחבל מנוטרה בחברון, השתחרר הבוקר מהכלא, חגיגה גדולה של שחרור. אנחנו דיברנו הבוקר עם 3, רן כרמי בוזגלו, אריאל זילבר ואתי עזריה, אחותו של לור. הנה. שלום וברכה. אתי, איך זה מרגיש? נתחיל איתך קודם כל. ברוך השם, שמחים. אני כאן כדי להודות לכל עם ישראל על התמיכה, על החיבוק, על זה שלא עזבו אותנו אף פעם וליוו אותנו במשך 2 וחודשיים. להגיד תודה ושאנחנו מאוד מאוד אוהבים אותם, מאוד. מה אמרת בוקר לאלאור? שהוא הגיבור שלי. הנה גם הקונפקט. מה אמרת לו? ואני גאה בו. אוקיי. שאני גאה בו והוא הגיבור שלי. ומה אריאל זילבר אומר ביום הזה? של עם ישראל. כן. מה אתה אומר ביום הזה, אריאל? אני אומר, זה שמחה גדולה, גם יש מחר עוד שמחה למשפחה, אחים נתחתן. ובשמחה גדולה, ותראה, יש שמחה, ויש גם, אתה יודע, על כל ההתנהלות של העניין הזה, אבל זה בסדר, זה נתחשבן אחר כך איתם, עם כל מי שעשו את כל הסבתוכה הזאת. נתחשבן איתכם, אל תדאגו. למי הוא מתכוון להתחשבן? למי, עם מי הוא מתכוון לכל אותם עדת צבועים שנקבצה להר, משחררת לטרף, יחלו לראות לוחם מצטיין באזיקים, ואנחנו היום מעבירים קבל עם ועדה. אבל כשהוא אומר... עם ישראל לא נוטש חייל בשטח. אריאל זילבר אומר שהוא התחשבן. למי הוא מתכוון ספציפית? כי אני לא מבין את עניין החשבונאות הזו. לא שומע, סליחה, אני כבד שמיעה. איך מתכוון אריאל זילבר להתחשבן? אם הוא יתחשבן... לא, אני לא עסוק היום בהתחשבנויות. היום אנחנו עסוקים לא בשמחה. אתה. אריאל זילבר, אם תוכל לשאול אותו. אריאל זילבר התחשבן בשירים. אריאל זילבר מביע את האמרות שלו בשירים, אני בטוח שהוא כבר רוקם עכשיו איזה שיר עצבני. אוקיי. אבל... מה הוא אומר? הנה, אני מדבר בשבוע, ואני רוצה להגיד לכם משהו על אריאל זילבר שכולנו גדלנו עליו. כברור שכולנו גדלנו, כן. ובאמת, השירים שלו הם סלע, באמת, ציון דרך בתרבות הישראלית. אוקיי. והוא לכל אורך המעבר, אתי, המאבק... אתי, שאלה לי אלייך. כל כך הרבה גורמים עשו על הסיפור הזה סיבוב, גם תקשורת, גם עורכי דין, גם פוליטיקאים. האם מהבחינה הזאת את מצטערת שאפשרתם לכל הגורמים האלה להיכנס? אני רוצה להגיב, רק להודות לכל עמים ישראל, וזה הכל. תודה רבה לכם. האם ביום הזה את חושבת שאולי יהיו טעויות שנעשו במהלך הדרך? אני לא יודע. אני אענה בשמה, המשפחה מתמקדת היום ביום של שמחה. לא, היא מבקשת לעלות למעלה, אנחנו מיד מתחילים פה. אתי לא יכולה לענות על השאלה? רן, זה מומו. נענה, פה מומו. אחי, מתחיל להיות פה בלגן. אולי אתה תענה, רן, אתה, האם אתה מצטער שאפשרתם לפוליטיקאים להתערב בסיפור של אלאור ודי לחגוג עליו, אם אפשר לשאול? אני רוצה להגיד
אני לא פוליטיקאי, אני קודם כל מפקד ולוחם בגולני, השגתי את המטרה, יורד במקום, מחליף מחסניות וממשיך אל היעד הבא, יש לנו עוד חיילים לשחרר. אני רוצה להודות לכל עם ישראל, ובאמת, המחזה מרנין. האם כשאתה ואלור תשבו ביחד, תגיד לו, יכול להיות בדיעבד, שזה לא היה נכון לראות במחבל המנוטרל? אני חושב שאלור פעל לא רק כהלכה, אלא על פי מה שהוא אומן, על פי מה שהוכשר, ואמרתי לאלור לא אחת שהוא היה חייל שהייתי בהחלט רוצה לצאת איתו לקרב. בשכותך, אני לא רוצה להיות לא מנומס, אבל יש לנו כאן חגיגה על הראש. המון תודה לכם. תודה רבה לכם, תודה. כך בבית משפחת עזריה, ודנה בן שמעון כתבתנו דיברה אחר הצהריים עם דודו של עבד אל פתח השריף, המחבל שנהרג בידי אלאור באותו אירוע לפני שנתיים, והוא, המשפחה שם, שולחת מסר מפייס משהו, הנה. במד אידי עליה ובסלם עליה ובאול לו אנת אכפאת, פעמי עליי, والعمل اللي عملته انت مش يصدر من اي انسان او ادمي فقط انا بوجه له النصيحه بما علي وبقول له انه احنا شعبين بدنا نعيش بمحبه وبسلام واللي انت عملته هذا لا يؤدي الى السلام ولا الى المحبه انا لو اجتمعت مع جندي او شفته ما تتوقع مني رد فعل عنيف ضده لا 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 צריך לזכור שגם מה שעשה המחבל היה מעשה שלא קידם את השלום ולא את האחווה ניסיון רצח של חיילים. קרמלה מנשה שלום, כתבתנו הצבאית. בואי נלך לצד של צהל. האם צהל בדיעבד, שנתיים אחרי, חושב שאולי גם הוא עשה כמה שגיאות בטיפול במקרה עזריה? אני לא יודעת איזה, אני לא שמעתי מהרמטכ"ל או מגורמים בכירים בצבא שנעשו טעויות. למשל האזיקים, שהוא היה כפות ברגליים. זה משפיל וזה מיותר ולא צריך. סעיף הרצח שבהתחלה דובר בו. בסדר, זה היה חלק מהניסיון להגן עליו אפילו, כי הוא נחקר תחת הזהרה. אבל האזיקים היו מיותרים, והם מיותרים לכל חייל אגב, שמגיע לבית הדין הצבאי. אין צורך במחזה המשפיל הזה. זה מיותר לגמרי, ועל זה בכלל אין חילוקי דעות. תראה, היה פולמוס, אני לא זוכרת אירוע שהוא היה כל כך משמעותי, וגרם לכאלה מחלוקות גם בתוך הצבא וגם מחוץ לצבא ומעורבות מקוממת של פוליטיקאים שתפסו טרמפ על החייל הזה וניסו אחד מהם הפך לשר ביטחון מהלך הפרשה, בוא נזכור. כן, כי הוא הגיע לבית המשפט. זה לא היה, זה לא קיים. היו משפטי גבעתי א', היו משפטי גבעתי ב' במהלך האינתיפאדה הראשונה. כזה עוד לא ראינו. הייתה פה התערבות. אני חושבת שכל האירוע הזה הוא בעצם נפל כפרי בשל על השסע שקיים בתוך החברה הישראלית. אולי עכשיו העסק הזה יתחיל ככה להתאחות. היום מוגש כתב אישום חמור, הריגה, לוחם דובדבן, סיפור אחר לגמרי כמובן, שיחק בנשק וירה למוות בחברו שחר סטרוג, וגם יש מסקנות והחלטות לגבי הדרג הפיקודי ביחידה. כן, מפקד היחידה לא יקודם בשנתיים הקרובות, הוא היה אמור לקבל תפקיד של מפקד חטיבה, הוא לא יקבל את התפקיד. מפקד הפלגה ננזף נזיפה חמורה, שני קצין, מפקד הצוות וסמל הודחו מתפקידם. אבל מה שמטריד בסיפור הזה, זה התרבות הארגונית של היחידה. זאת אומרת, שבתוך היחידה הזאת שיחקו בנשק, במהלך כל התקופה, הם לא היו הראשונים, שני חיילים. כלומר, שליפת הנשק של החייל לעבר שחסור. הם התאמנו ככה, זה לא, הם באו, הגיעו לחדר, עליהם אימון, הגיעו לחדר, והתאמנו לפני האימון. יש נהלי בטיחות כל כך מחמירים. בואו נזכיר, דובדבן, יחידת המסתערבים, זו שנתמת באוכלוסיות פלסטיניות ומשתמשת, ראינו בפאודה, כן, בשליפת הנשק. כל היחידות המובחרות. אבל הם לא היו אמורים לעשות את זה אחד כלפי השני. מה שמטריד אותי זה שוב שהם שיחקו בנשק, ובמהלך התחקיר, החקירה, התברר שזאת נורמה, שזה חלק מהתרבות הארגונית של היחידה. ולכן מפקד דובדבן שילם מחיר יקר בקידומו. אבל מה שמטריד אותי זה איך יכול להיות שהם לא ידעו, המפקדים, ואם הם ידעו, זה חמור עוד יותר, ועברו לסדר היום. קרמלה, תודה רבה. תודה. לעניין הבא, אל מותחי הביקורת על מדיניות הממשלה בנוגע למבקשי המקלט, מצטרף היום מבקר המדינה
שמחבר דוח חריף במיוחד, הוא מביא חשש לפגיעה בשלטון החוק, בזכויות אדם בסיסיות, כדי לענייני רווחה, יובל אגסי מצטרף אלינו. שלום יובל. שלום. דברים שלא ידענו בעבר לגבי טיפול הממשלה והזנחת הממשלה את הבעיה? לא. אין שם הרבה דברים חידוד חדשים. אני חושב שאחד הדברים הכי שאפשר לשים לב זה במינוחים, זה בשפה. המבקר נשמע כמעט מיואש, הוא נוקט בשפה חריגה. הוא מדבר על הפרת זכויות אדם בסיסיות, הוא מדבר על סכנה להפרה של החוק הבינלאומי, של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הוא מדבר על חוסר הגינות בסיסית כלפי מבקשי המקלט. וגם תסכול שלו על כך שהוא כבר כתב דוח בדיוק, על מבקשי המקלט, נכון. ושום דבר מזה לא קוים. בדיוק, כי למעשה כמעט כל הדברים שהיו פה הופיעו כבר בדוח לפני בערך 3 שנים, והוא גם אומר, כמעט אף אחד מהליקויים שכבר טענתי שקיימים, לא תוקן, מה שמטיל ספק לגבי כוונות הממשלה. אתה יודע, תושבי דרום תל אביב, לפחות אלה שסובלים מהבעיה, כי אנחנו יודעים שיש תושבי דרום תל אביב שמזדהים עם מבקשי המקלט, יגידו, מה הוא כל כך מקפיד בזכויותיהם? אבל מבקר המדינה מדבר גם על זכויותיהם של תושבי דרום תל אביב, שגם הם קופחו בסיפור הזה, וגם על מבקשי המקלט. תראה, אם אנחנו נשים את הדברים בפרופורציות, אחד מול השני, אז אין ספק, הדוח הזה מתעסק במבקשי המקלט, בזרים שאינם בני הרחקה, הוא קורא להם, והוא אומר כמה מילים, זה אולי פסקה אחת ובערך 40 עמודים על המבקשי המקלט, אז אי אפשר בדיוק להגיד שהוא מתייחס לשניהם. אבל על זה הדוח, אני רוצה לתת כמה דוגמאות, הוא מתייחס לשני דברים, למשל, בעצם המסר העיקרי הוא שמבקשי המקלט, אותם אלה שהם החלשים ביותר, הם אלה שנפגעים הכי הרבה. כך למשל הוא מדבר על בחינת הבקשות המקלט, למשל אותם פליטים מדרפור, שאין ספק על כך שהם פליטים. 6 מהם הוכרו כפליטים, נכון? 6 הוכרו כפליטים, ויש 1,600 שלא רק שהם לא הוכרו כפליטים, הבקשות שלהם עדיין לא נבדקו, ומדובר כבר על 6 שנים מאז שהם הגישו. עכשיו, זו מדיניות, אם לא מוצרת, אבל מאוד מובהקת של הממשלה, להזניח את הבעיה. הממשלה לא יודעת או לא רוצה לפתור את העניין הזה. האם לאספקט הזה מתכוון המבקר, שזה בעצם אשמת הממשלה שהיא החליטה לא לעשות שום דבר ולא לעשות. חד משמעית, הוא מפנה את עיקר הביקורת כלפי הממשלה, כלפי הרבה מאוד גופים ובעיקר הממשלה, אבל מה שאפשר להבין מתוך הדוח הזה זה שהעיקר המאמצים מוקדשים לבדיקת בקשות המקלט של אלה שבעצם אפשר להרחיק אותם, של גיאורגים, של אוקראינים, של כאלה שהם לא סודנים ולא אריתראים, מה שיוצא מכך שבעצם אותם אלה שהכי נזקקים לעזרה הם אלה שנשארים ככה במין מעמד ביניים. וכשהממשלה עשתה דבר ראשון בניסיון לפתור את הבעיה הזאת, אנחנו זוכרים מה קרה ואת תפנית היוטרן מהיוטרן שעשה ראש הממשלה יובל אגסי על דוח מבקר. תודה רבה לך. תודה רבה. תגובת רשות האוכלוסין וההגירה לדוח, הליקויים שעולו בדוח נכונים לתקופה של לפני כשנה. מאז חלו שינויים משמעותיים, טוענים ברשות ההגירה. בשנים האחרונות ננקטו צעדים לשיפור ייעול העבודה בתחום מבקשי המקלט. הנושא נמצא על שולחננו כל העת. תרשו לנו להזכיר שבעיה, שפתרון לבעיה הזאת, תכלס לא נמצא. פינה חדשה בתוכניתנו, קח אותי שרון, רחוק, במזכרתה יביא פה כתבי לענייני תעופה שרון עידן את מיטב הדילים שמוצאים לשוק, הפעם אל על חותכת מחירים למזרח הרחוק, ושרון נמצא היום ביום רוגש במיוחד בנמל התעופה בן גוריון. שרון עידן, שלום. שלום דובי. מה זה הבלגן הזה מאחוריך? תשמע, בלגן גדול, תרגיל תעופתי רחב והיקף, מה שנקרא טסט לנטבג. כל שדה תעופה גדול בעולם צריך פעם בשנתיים לעשות תרגיל כזה. הפעם התרגיל הוא אחד הגדולים שהיו כאן אי פעם. כמעט 1,000 בני אדם משתתפים בו, כוחות כיבוי, משטרה, מה שאתה רק רוצה. צריך להגיד מילה טובה לרשות שדות התעופה, מתנהל בצורה רצינית מאוד. מטוס 747 מאחורינו, הם מדמים 787 שהיה בדרכו ללונדון, תקלה רצינית מאוד, מדווח פן, אחר כך מיידי, נוחת מתרס סק על המסלול עם 280 בני האדם עליו. מה עושים מאותו רגע כדי בעצם לגרום לדבר הזה להתרחש עם כמה שפחות קורבנות בנפש? הרבה מאוד קבעיות, הרבה מאוד כוחות משטרה, מגן דוד אדום. התרגיל הזה יימשך בעצם עד שעות הערב, והוא התחיל היום דובי בשעות הבוקר, כדי אם תרצה במרכאות לקבל טסט לנמל התעופה בן גוריון. נגיד רק ברשותך עוד מילה אחת, 50 מנהלים של שדות תעופה בעולם, באמת מכל העולם, הגיעו לכאן כדי לראות את זה, כדי ללמוד את הדברים מהישראלים מקרוב.
ועכשיו לפינתנו החדשה, כך אותנו שרון, כמה שיותר רחוק, אלא חותכת היום דרמטית מחירים למזרח, וזאת תוצאה ישירה של הקו של אייר אינדיה דרך סעודיה לתל אביב. תשמע, זה ממש האימפקט של אייר אינדיה, ולא רק שלה, צריך לומר, בין היתר אנחנו רואים בשנה האחרונה הרבה מאוד טיסות של חברות סיניות, אם תרצה תכף נגיד על זה מילה, אבל זה קודם כל, כמו שאתה אמרת, אייר אינדיה שחתכה באופן דרמטי לא רק את המסלול ואת האורך של הטיסה מתל אביב להודו וממנה לשער המזרח הרחוק, אלא גם במחירים. אם התרגלנו לראות מחירים של 1,000-1,200 דולר, ובהנחה 750-800 דולר מתל אביב לבומביי, היום ובימים האחרונים אנחנו רואים מחירים של 499 דולר דובי. במזרח הרחוק אגב, בהונג קונג, בבייג'ין, במקומות אחרים, הרבה מאוד דילים כאלה לתיירים משם הנה, במחירים שמנסים להתחרות בחברות מהמזרח הרחוק. האם אל על תצליח? זאת השאלה הגדולה. שאלה מצוינת, אין תשובה. אוקיי, בוא נדבר רגע על רומניה. מה רוצים מאיתנו הרומנים? קו שישי של וויז אייר מרומניה, מהעיר סיביו הפעם. יש מקום לכל הרומנים האלה שירצו להגיע אלינו, ואני מבין שזה קצת על חשבוננו. שמע, זה פשוט לא יאמן. אתה יודע מה צריך להגיד, דובי, שני דברים על הנקודה החשובה. אז זאת קודם כל קו שישי, כמו שאתה אומר, גם משרד התיירות נותן כאן מענק מאוד מאוד רציני לוויזר, וצריך לשאול ביושר, האם קו כזה לעיר כזאת, נידחת, מעניינת ככל שתהיה דומה לקו באמת לבומביי או לניו דלהי או לבייג'ין או לטוקיו, לא בטוח. החברה הזאת קיבלה הרבה מאוד כסף. האם זה יביא הרבה מאוד רומנים, שתי טיסות בשבוע, 130, 140, 180, 80 איש במטוס, לא בטוח. מה שכן, אין ספק, הישראלים אוהבים מאוד את הלואו קוסט. כל דיל כזה שנפתח לאיזשהו יעד, גם במזרח אירופה, מיד התנפלות. אני כבר יכול להגיד לך שהחברה פתחה אתמול למחירה גם את היעד הזה. הרבה מאוד, בעיקר משפחות שרוצות לטייל כבר בקיץ הזה, באזורים האלה של רומניה, ליד הטירה של דרקולה, כבר קנו כרטיסים. הם מתחילים אגב ב-60-70 יורו, אבל מגיעים בקיץ כמובן למחירים הרבה יותר גבוהים. כמה יגיעו, כמה יעלו, לא ברור. שאלה טובה. שרון עידן, מולצומסק, תודה רבה לך. תודה לך. חזרה לאיראן. בעוד הצמרת האיראנית משגרת מסרים מאיימים, גם כלפי ישראל, גם כלפי ארצות הברית, תושבי איראן מביעים לא מעט חשש מפני האפשרות שהסכם הגרעין יבוטל. איתנו רני אמרני, מנהל תחנת רדיו רן, שהיא תחנת רדיו אינטרנטית, נכון, בפרסית. שלום רני, ועוד מעט תביא קולות שאתה שומע באיראן. האיראנים חוששים בגלל הכלכלה, הם חוששים בגלל אפשרות לאימות צבאי, בגלל מה הם חוששים? גם וגם. כמובן הכלכלה זה הכי חשוב להם, כי כבר הדולר, רק דיבור על זה שיש מצב שאמריקה יצא מההסכם הגרעין, כמה רע היום לטהרני, איספהני, הפשוט ברחוב? כמובן, רק משהו שהאבטלה מאוד מאוד גדולה באיראן, ועכשיו שהם רק שומעים שהדולר עולה עוד פעם, אז כמובן משפיע המון על מצב הכלכלי, וכמובן זה הכל יוקר מחיה באיראן. וחוץ מזה, בנוסף, הם מפחדים. הסרת הסנקציות הקלה בהרבה. אני זוכר אז כשאסרו בכלל להעביר סכומי מתח לאיראן ומאיראן, נכון? ביטלו את המערכת העברות הבנקאית. לכן עכשיו להחזיר את הסנקציות בשבילם, רק הדאגה להחזיר את הסנקציות כבר מעלה את הדולר, מעלה את ומוריד את הכסף האיראני, שכבר נוגע ב-80,000 ריאל, שזה 8,000 תומן. וגם בכלל, הם גם מפחדים מישראל, בינינו. כשאני הייתי באיראן, הייתי חושב ישראל זה משהו בגודל של אמריקה. זאת אומרת, באיראן רואים בישראל מעצמה גרעינית. כלומר, דברי הרב של משמרות המהפכה והאיומים שהמחקו את תל אביב ואת ישראל. הם בכלל לא מאמינים בהם. נגיד לך גם למה. הם נותנים, אחד המאזינים נתן לי דוגמה מאוד מאוד יפה. אמר, ראית סדאם חוסיין? מה אמר? מי זו אמריקה? אנחנו נשרוף את חצי מישראל, נשרוף את אמריקה. איך שהחיילים האמריקאים נכנסו לעיראק, כל החיילים העיראקים ברחו, וגם סדאם חוסיין ברח. מי האיש הזה עכשיו שנשמע הקלטה שלו? זה אחד המאזינים שלי, שאני בדרך כלל, תמיד המאזינים שמתקשרים אליי מאיראן, יש כאלה לפעמים נגד ישראל, לפעמים בעד ישראל. אני מדבר איתם, יוצא איתם קשר, לפעמים משכנע אותם, מסביר להם מה קורה בישראל. כולם בטח בעילום שם, נכון? אחד לא מזדהה מהאנשים שם. יש כאלה שאחרי שאני כבר יוצא איתם קשר, אז אני כבר... מכיר אותם. כן, מכיר אותם ממש אישית. מנסה לשכנע אותם מה קורה בישראל, וגם הסברה הישראלית, וגם לייצר שלום בין העם האיראני לעם ישראל. ואני באמת משכנע... זה השלב הבא, בואו קודם נייצר... והם הופכים להיות חברים, ואז אחד מהם שבאמת בקשר מתמיד איתי, אז ממש כל פעם שקורה איזה משהו באיראן, אני ישר יוצר קשר איתם ושואל מה קורה ברחוב האיראני. הנה קול מאיראן. זה יהיה פאזור חביבי, פאזור תעתיל. הנה זה.
خب از جنگ صحبت میکنن، همه دارن صحبت میکنن، امروز هم ترامپ میخواد صحبت کنه، اینا تلگرام رو بستن، اصلا خط اینترنت رو بستن، سایفون رو بستن، فیسبوک رو بستن، برای چی؟ اصلا هیچکی نمیتونه تماس داشته باشه بیرون. ملت به پرپر افتادن بابت اسرائیل، اصلا ملت دوست ندارن. اولین حرفش اینه که میگن آقا اسرائیل میزنه ما رو میدره کنه. اینا همه ما میدونیم، همه ایرانی ها میدونن. תכף נדבר עליו, רק נעדכן שהנשיא מקרון, נשיא צרפת, דיבר עם הנשיא טראמפ, ועכשיו יוצאת ידיעה, כנראה מכיוון מקרון, שטראמפ אמר לו שארצות הברית פורשת מהסכם הגרעין. זו הידיעה המוסמכת הראשונה שיוצאת באשר לדברים שאמור הערב, בשעה 9, הנשיא טראמפ לומר. זהו זה, כך מתברר, ארצות הברית פורשת מהסכם הגרעין. וזה מתחבר ללחישות שאנחנו שומעים מהחבר שלך, נכון? הוא לא רוצה שיתפסו אותו מדבר איתך. בטח, כי הוא לא רוצה לשאול בשקט. איך הוא מדבר? מתחת למיטה? לא, פשוט הוא לא מרים את הכל, כי הוא מדבר עם ישראל ומדבר על השלטון האיראני, אז כמובן הוא קצת נזהר כמו כל איראני אחר. אוקיי. רני אמני, מנהל תחנת רדיו רן, אני מניח שבימים הקרובים אנחנו עוד נרגיש בעזרתך את הדופק האיראני ומה ש... עוד יהיה לנו הרבה דברים מעניינים בהמשך, בטוח. תודה רבה שבאת אליי, תודה. בעוד תנועת ה-BDS פועלת כדי להשמיץ את נטע ברזילי ברשת, וזה עוד הילייט שיהיה הערב. חברת קידום התוכן הבינלאומית Outbrain, חברה ישראלית, מתגייסת כדי לעזור לה לרגל האירוויזיון. איתנו לירון אברהם, מנהל פעילות Outbrain בישראל. שלום לירון. ערב טוב. עכשיו צריך להסביר, ואולי יעזרו לנו בקונטרול, מה זה Outbrain. כשאתה גולש באינטרנט באתרי תוכן, נכון, אתה קורא את הידיעה, ואז אם אפשר לראות, למטה אתה רואה כל מיני חלונות כאלה נוספים, שאתה יכול ללחוץ עליהם ולראות דברים נוספים, נכון? בעיקר תכני וידאו. נכון. אז... ועל זה Outbrain אחראית. נכון. אז בעצם Outbrain... חברה גלובלית, סטארט-אפ גלובלי, בן 12, ששני המייסדים שלה הם ישראלים. בעצם אנחנו פלטפורמה להפצת תוכן בווידאו, ואנחנו עובדים עם הפאבלישרים המובילים בעולם, עם בעלי האתרים המובילים בעולם. לקוחות שלכם זה BBC, בילד, השפיגל, גרדיאן, סקאי, וגם בארץ כמובן. ועוד רבים וטובים. ואז אתם נרתמתם כדי לקדם את הקליפ של נטע באתרים האלה? נכון, האמת היא שהטריגר היה כל הסיפור הזה של ה-BDS, שהבנתי שיש... אתה רוצה ללחום בנטע? יש קבוצות שבעצם רוצות להסיט את הפוקוס מהשיר עצמו, מהקליפ עצמו, ולייצר כל מיני רעשי רקע. והן קורות להצביע אפס נקודות לנטע. בדיוק, האמת יוזמה שהגיעה מהצוות שלנו, שבעצם באו ואמרו, קל לנו להפיץ את הקליפ הזה בקרב כל האתרים המובילים באירופה. אנחנו יכולים לטרגט את האנשים שאנחנו יודעים שמתעניינים באירוויזיון. אוקיי, אז מהרגע שאתם החלטתם לדחוף את נטע, בכמה מיליוני צפיות עלה בקליפ? אנחנו מדברים על עשרות מיליוני צפיות באירופה. עשרות מיליוני צפיות נוספות באירופה בעקבות הפעילות. בווליום מאוד מאוד גבוה, אירופה בשיגעון סביב כל הסיפור הזה של האירוויזיון. עכשיו, אני דואג לכם, כי יכולים לבוא בעלי אתרים, להגיד, סליחה, לא לקחנו חברה ישראלית כדי שתקדם תכנים ישראלים, לקחנו חברה ישראלית כדי, לא יודע מה, להרבות פרסומות, נכון? לא, אז קודם כל, האתרים מקבלים, משלמים, אנחנו משלמים בעצם את החלק שמגיע להם, מפיצים את הקליפ, ואגב, מבחינת הגולש, בסופו של דבר, אם הוא קורא כתבה בגרדיאן, בסוף הכתבה יש לו אפשרות, יש לו רכיב שנקרא, אולי יעניין אותך גם, ואז הוא רואה בעצם את הקליפ של נטע. במידה והוא מקליק, הוא צופה בקליפ, ואז יש לו אפשרות בעצם, המטרה שלנו כאן הוא בעצם שיבחנו את הקליפ עצמו, ולא את רעשי הרקע שה-BDS מנסים להציף. והנקודה המעניינת היא שיצאנו לראות שבעצם כל מי שקליק והתחיל לצפות בקליפ, למעלה מ-60% נשאר איתו. למעלה מ-60% השלימו את הצפייה. זאת אומרת שכנראה שהם אוהבים את התוכן. לירון אברהם, ובואו נקווה שהפעילות שלכם תמסמר את הקליפ הזה, ואנחנו גם נראה הרבה מאוד נקודות מגיעות. בהצלחה לנטע. בהצלחה לנטע. תודה רבה. תודה. נחזור על הכותרת מהדקות האחרונות, ארצות הברית בדרך לפרוש מהסכם הגרעין. זה הדיווח של ניו יורק טיימס. הנשיא טראמפ הודיע על כך לעמיתו הצרפתי מקרון שהתקשר כדי לוודא מה הולך לקרות הערב, אמריקה החוצה מהסכם הגרעין. הפסקה קצרה ואחריה לקראת הקיץ, קמפיין אמיץ של נשות צרפת,
הן רוצות לראות יותר בגדי ים ונשים במידות שונות בדחיפה של העניינים השונים לקראת הקיץ. הצרפתיות רוצות לראות גם נשים לא רזות במיוחד באתרים ובפרסומות השונות לקראת הקיץ. הפסקה קצרה כבר, חוזר. האירוויזיון ישודר בכאן 11 בחסות בכאן 11, הערב ב-10. מחר תתארח באולפן שלנו ירדנה ארזי, מלכת האירוויזיונים. מדאמס אמיוסי בונסואר, איסי תל אביב. איזה כיף. נשמע המון סיפורים מאחורי הקלעים של האירוויזיון, כולל הערב שפרנק זפה התחיל איתך, הציע לך לקחת כדור ולעלות איתו לחדר? מכחישה הכל. גם כמה סודות משפחתיים מהעבר, וכמובן השירים, מחר. מחר, בזמן אמת, איך הפך מיזם חינוכי לפצע פתוח? את הייתם ילד, את נתת לו את החיבוקים, נתת לו את האהבה, נתת לו את התמיכה, נתת לו הכל. כשהיו בנות 16, הן פתחו את ליבותיהם לילדים חסרי בית, והיו להם למשפחה. אהבתי אותו כאילו זה הילד שלי. אני 18 שנה חיה בציפיות לילד שטיפלתי וגידלתי אותו, ו... ביקש שהוא יחזור. ביום אחד נלקחו הילדים, איש לא טיפל בהן, איש לא חשב על האימהות הקטנות. לא פשוט להרים את עצמך כשאתה בן 16 אחרי שבר כזה. מקווה שהיום הוא במקום טוב. 18 שנים של געגוע. החלק הראשון, זמן אמת, מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 בטלוויזיה. התוכנית משודרת בחסות... פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציע לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. טיפוח מהטבע, הגנה יעילה מליידי ספיצטיק. ליידי ספיצטיק אלוברה, הגנה שמטפחת את עורך. פתוח! בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון, מעניין לחיות פה. ערב ערב חזרנו 46 שנים היום לשחרור חטופי טיסת 541 מבריסל, מבצע סבנה, עדיין עכשיו לאחד המזהירים ביותר בתולדות סיירת מטכ"ל. אהוד ברק היה אז מפקד הסיירת ומפקד המבצע, מבצע השחרור, ודני אטום, לימים ראש המוסד, אלוף דני אטום, היה סגנו של ברק. שלום לדני אטום. שלום וברכה דובי. 46 שנים, וכולנו שואלים איך היה מקום לכולכם על הכנף. זה נראה רשימה אינסופית של משחררי סבנה, לא? אז כן, לאחר המבצע ולאחר שהתפרסם המבצע, נוספו הרבה מאוד אנשים וירטואליים. הבנתי. שטיפסו על הכנף. אבל בסך הכל היינו 16 משתתפים, מחלצים, בערך מחצית קצינים ומחצית לוחמים. ואלה החברים שעשו את העבודה. בוא נתחיל לפי הסדר. 8 במאי 72, בדיוק לפני 46 שנים, התחיל אצלך באיזה אימון בדרום, נכון? של הסיירת. נכון. אני הייתי סגן מפקד סיירת מטכ"ל, ברק היה מפקד סיירת מטכ"ל. אני יצאתי עם שני צוותים לאימון בדרום הרחוק, פלאפונים לא היו אז. הודיעו לי במכשיר הקשר בלי לתת סיבה ונימוק. קח את עצמך ועלה מיד יחד עם הלוחמים ותתייצב בנמל התעופה בן גוריון. לא היה לי שמץ של מושג מה קורה. כשהגעתי, הסתבר לי שיש מטוס של חברת סבנה באוויר, בדרך לבן גוריון, נחטף על ידי מחבלים, לא ידענו כמה, לא ידענו במה הם חמושים, ושמבקש אישור נחיתה בנמל התעופה בן גוריון, שהרי אחרת הוא ירסק את עצמו אל תוך תל אביב, ועם הנחיתה הוא התחיל לשדר, הקפטן התחיל לשדר את דרישות המחבלים.
אוקיי, אז אתם נקראים לשם, וצריך להגיד, להבדיל מאיזושהי תקופה שסיירת מטכ"ל כן עסקה בטרור ובשחרור בני ערובה, לא הייתם מתורגלים בפריצות למטוסים. זה לא היה הברד אנד באטר שלכם. לא היינו מתורגלים. אני לא זוכר שאפילו עברנו אימון אחד טרם הפריצה עצמה, אבל ניצלנו היטב את הזמן של בין נחיתת המטוס והמסע ומתן עם המחבלים, לבין הפריצה של מחרת היום, שעליה בוודאי עוד נדבר, כדי לערוך תרגולים ואימונים על מטוס בוינג 707, זהה או דומה לזה שנחטף. אוקיי, אנחנו רואים פה את התמונות, והסרבלים הלבנים, למי שלא מכיר את המיתולוגיה, אלה לא טכנאי מטוסים, אלא אתם, אנשי סיירת מטכ"ל, מחופשים לטכנאים. אהוד ברק או ביבי נתניהו, מי היה נועז יותר בפריצה לתוך מטוס סבנה? טוב, אהוד ברק היה מפקד הפעולה. ועם הכישלון, אם היה כישלון, אז הכישלון כולו היה מופנה אליו. והצלחה, יש לה אבות רבים, אבל לאהוד ברק יש הרבה מאוד קרדיט בנושא הזה של הצלחת הפעולה, שהייתה מאוד מורכבת ומסובכת. נשמע שנתניהו היה יותר אקטיבי מברק בפעולה הזאת. נתניהו היה זה שפרץ דרך אחד הפתחים, כמו שאני הייתי זה שנכנס דרך אחד הפתחים, וכולנו, חוץ מברק, נכנסנו דרך הפתחים. ברק נשאר בשלב ראשון למטה, בתור מפקד הפעולה, כדי לתזמן את כל מי שצריכים להיכנס פנימה, ולאחר מכן עלה ונכנס פנימה גם כן. נתניהו נפצע, פציעה ידידותית מה שנקרא, או פציעה מאש ידידותית, כי מרקו אשכנזי, שסתר על לחייה של תרז חלסה, אחת המחבלות, כן, פלט כדור, והכדור הזה עבר דרכה ודרך המרפק של ביבי נתניהו, וכך הוא נפצע. המשימה כולה ארכה 90 שניות, וזה חשוב מאוד להדגיש. במשך 90 שניות מן הרגע שבו ניתנה פקודה פעל, עד הרגע שבו סיימנו לחסל את שני המחבלים, וללכוד את שתי המחבלות עם חגורות נפץ עליהן, חלפו בסך הכל 90 שניות, דבר שהוא יוצא דופן, מיוחד במינו, מבצע שנחשב עד היום, המוצלח ביותר מבין המבצעים עוד האלה. עוד אגדות כאלה, 46 שנה לשחרור חטופי סבנה. תודה רבה, דני אטון, תודה. תודה רבה. וכעת הכינו גופכם לקיץ. לאנשים בצרפת נמאס מקמפיינים קיציים בהובלת דוגמניות חטובות בביקיני, והן שוטפות את הרשת בתמונות אמיתיות ומלאות. איתנו איתמר מאירי, כתב חדשות החוץ. שלום איתמר. שלום דובי. הווקנס הצרפתי זה דבר שהוא בעל ערך כמעט של דת וקודש במדינה הזאת, נכון? נכון. עושים עליו נורא ברצינות. כן. אז מה קרה עכשיו? אבל תשמע, לא צריך להגזים. אתה יודע, מה שקורה זה שבאמת בצרפת יש קמפיינים היום בתקשורת שמעודדים ללכת אל חוף הים, או כל מיני חופשות קיץ, ובכל הקמפיינים האלה כמובן הופיעות נערות. נשים רזות ביותר. רזות, צעירות, וחטובות, ובצרפת נמאס, ולאישה אחת ספציפית נמאס, קוראים לה לאורה קלוי, קומיקאית, שחקנית, בלוגרית, בת 28. מה היא אומרת? והיא שיקה קמפיין מחאה, כן, שנקרא המטרה ביקיני, סתמי את הפה שלך, אוקיי? השם שלו בהחלט שם מחאתי, צריך לומר, נגד אותה תופעה שבה משתמשים רק בבחורות חטובות כדי לקדם עניינים כאלה ואחרים. במקרה הזה ספציפית, קידום לחופשת הקיץ בצרפת. אז מה היא אומרת? לא, מה היא אומרת? היא אומרת דבר מאוד פשוט. נמאס לי מהעניין הזה שאתם שופטים אותנו פה לפי השלמות. מה זה שלמות, היא אומרת? אנחנו מכירים את העניין הזה, וזה בהחלט דבר שהוא תופס תאוצה בתקופה האחרונה. כלומר, היא אומרת, הקיץ הוא לא רק לנשים רזות. לא, אתם לא צריכים לקדם את העניין הזה בדיוק, רק בתמונות של וסרטונים של נשים חטובות, ואלפי צרפתיות הצטרפו אליה לקמפיין שלה, למחאה, ואתה רואה, הם שלחו תמונות שלהן, איך הן מבלות את הקיץ, או הכנות לקיץ, כל אחת והביקיני שלה, כל אחת והמידה שלה.
וזה בהחלט תפס תאוצה העניין הזה, היא די מוכרת בתחום הזה של המחאה הזאת, לאורה קלות צריך לומר. היא אומרת, אין לי שליטה על האינסטגרם, על כל אחת מה שהיא מעלה, אבל הדברים האלה שזה רץ בערוצי הטלוויזיה, באתרי החדשות, קמפיינים כאלה, תשדירים כאלה, צריך לשים לזה סוף. וכמו שאתה רואה, הקריאה שלה בהחלט נהנתה, זו האישה, ככה היא נראית כשהיא מעבירה את המסר שלה דרך היוטיוב, דרך עמוד האינסטגרם שלה. שמע, בחוף הים אתה רואה את כולם, ואין סיבה שגם הפרסומות לא נראה את כולם, נכון? זה בדיוק מה שהיא אומרת. חגיגה בסנוקר לסיום? חגיגה בסנוקר, הגרסה הערומה. לבגדים? כן, כן. מדוע? בוא תראה את הבחור. מרק וויליאמס, כן. אלוף העולם הטרי, החדש ישן אם תרצה בסנוקר, הוא הבטיח שאם הוא אכן יזכה באליפות העולם, הוא יגיע למסיבת העיתונאים עירום כביום היוולדו. אז מה שקרה אתמול, ממש הוא זכה באליפות העולם, ניצחון אדיר על ג'ון היגינס, היגינס האגדה הסקוטית, אליפות עולם שלישית שלו, ומה שקורה, הוא מגיע למסיבת העיתונאים בהתחלה עם המגבת, אבל אז כמובן, התערבות, זו התערבות. הוציא גם את המגבת וניהל מסיבת עיתונאים שלמה כשהוא ללא בגדים. שמע, אני יכול לחשוב על אלופי עולם שאפשר היה לראות אותם עם פחות בגדים, כן? כן. אבל לא כולם, לא חייבים שכולם. לא, תשמע, גם המקרה הזה זה לא פחות בגדים, זה בלי בגדים בכלל. איש שעומד במילתו ובוא תשמע אותו. To be honest, a little bit uncomfortable at the minute, but I wouldn't have wore the towel. I wore this off bar you, and I had to put the towel around, otherwise I would have just walked in crying, but I'm over the moon. שמע, מעריצי סנוקר וכל היום צריכים להתאושש מהעניין הזה. הרבה תודה, איתמר מידי, תודה. אנחנו סיימנו ערב יום, מחכה לכם בכל זמן שתרצו, בערוץ היוטיוב של גם כאן חדשות, גם באתר, אפליקציית כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. כולנו, עצורי נשימה לקראת ההכרזה של טראמפ ב-9, ב-8, מהדורה מורחבת. עם נאום טראמפ, גאולה אבן סער תגיש, אחר כך חצי גמר האירוויזיון, נטע ברזילאי בהצלחה עם טוי. אבל כעת, העולם היום עבר דנ"א.